in this area, we have a lot of trees. Then when we were, and also if we travel to the north side, what? אני צל של מושג. זה לא, זה חיפושית. סוג של. אתם רוצים שאני אתפוס אותה? לא. את רוצה לתפוס אותה? זה נראה כמו דוב נמלים עם השריון הזה מלמעלה.